הבאנו את הילדים לקראת סוף שנת 1946. אני רוצה לומר לכם שזאת הייתה חוויה מן הדרגה ראשונה. הילדים עצמם קיבלו תנאים יוצאים מהכל טובים. היה להם מטבח נפרד, חדר משחקים, חדרי מגורים, כן. ומשלושה ילדים בשלב ראשון, לקראת הפינוי שלהם, בינואר 48, היו כבר 12 ילדים. אנחנו שכרנו חדר ברחובות כדי שכל ילדת תשב שם בחודש האחרון, כי אף פעם אפשר לדעת בדיוק מתי הילדים כאלה, ולא הייתה כל אפשרות להישאר בבית אשת עד לידה. וגם אחרי הלידה, כאשר יש צורך בהשגחה רפואית, כן, האימהות ישבו ברחובות. בחדר שאנחנו שכרנו שם. אני רוצה לציין שבית אשת היה המקום הראשון והיחיד לפני מלחמת העצמאות שבו חיו וגרו ילדים. הם חיו בחיי לוקסוס. על הפינוי נדבר פעם על אני רוצה לעבור לפה שני נושאים שניים ושלושה נושאים. אבל מים אמרת שתזכירו לי, איך הגיע מים? מים. מספיק היום, יהיה משנה. היה סיכום בינינו שכאשר יבואו סנדוויצ'ים אני מפסיק. יש להם עדיפות. בנושא המים. אני חושב שעמדתי על כך בהרצאה הקודמת הראשונה, שהקרן הקיימת ביצעה 6 קידוחים לפני העלייה לקרקע. בסדר. ככה? עכשיו בסדר? בסדר. בסדר. הקרן הקיימת ביצעה באדמות מסיר אדמות שעליהן הוקמה בית אשת, 6 קידוחים. 5 נכזבו לחלוטין. וכיום אני יכול לומר שהם ירזבו כי הם היו מרוחקים מכל אגן היקבוץ של כל ואדי. אני אומר את זה, אני אתייחס אחר כך להמשך, אז יהיה הסבר למה שאמרתי. בקידוח השישי מצאו מים. זהו הקידוח שקיים היום בבית אשת, שאותו אתם מכירים, את העניין של מכון המים. מדוע מצאו שם מים? מפני שהקצה של האדמות שהיו ברשות הקרן הקיימת היה כבר באגן ההיקוות של נחל באר שבע. אבל כיוון שאנחנו נמצאים באזור שהוא לא תמיד יש מים, אז ישנה גם היקוות של מלח, ולכן המים שמצאו היו מלחים למחצה, 600-800 מיליגרם פלור על כל ליטר. אבל המים היו מספיק טובים לשתייה, וגם הספיקו להשקיה, לא של כל הגידולים, היו מספר גידולים שאי אפשר היה לגדל. אבל למספר גידולים בגן הירק הספיק. עכשיו, במועד יותר, ובכן זה היה עוד בשנת 1942 עד 1943. בשנת סוף 46 עד באר שבע, הזמין אגף המים של הסוכנות היהודית, בראשם בילנצ'וק, הזמין מומחה למי תהום, פרופסור פיגר,
שהיה פרופסור באחת האוניברסיטאות בבלגיה. והוא, אני יודע, התלבט לבד. הוא ראה את כל המקומות שבהם הקרן קיימת ביצעה קידוחים, ואמר, כן, תשתמש במושג שאנחנו מכירים אותו, כן? הם חיפשו את המטבע מתחת לפנס, לא איפה שהמטבע ישנה. הוא אמר, תמיד צריך לחפש את המים במקום שישנה זרימה קבועה בחורף. שם תמיד יש סיכויים שתהיה היקוות של מים. דרך אגב, כל הסיפורים על אברהם אבינו, שהוא קרא בבאר שבע, נובעים מהעובדה שאבות אבותינו ידעו את מה שאבותינו לא ידעו. אבות אבותינו ידעו שאפשר לחפור באר רק במקום שישנה זרימה של מים בחורף. זה מה שהם מצאו, ולכן הם גם מצאו מים על נחל באר שבע. והוא סימן מקום בנבטים שאפשר לבטוח. סליחה שאני קצת יותר קיצוני, לקח לו בדיוק חצי שעה להחליט על המקום. וכתבו והגיעו למים כזה. בכמות של 20 קוב לשעה. וזה לקח לו חצי שעה להחליט על המקום. עכשיו, אנחנו טענו, התחלנו לטעון, שאי אפשר לקיים חקלאות כאן באזור בלי מים. ואנחנו זקוקים לכמות מים יותר גדולה. ואז התביעה שלנו הייתה שכדי להקים מושב, המים, הקידוח של נבטים לא מספיק, והקידוח של בית אשל ודאי שלא מספיק. אנחנו דרשנו שמקו המים המזרחי, אני מבין שאתם יודעים על מה אני מדבר, שמקו המים המזרחי נעביר שלוחה אל בית אשל, ומשם נקבל את המים שלנו. למה לא חפרתם עוד אחד? יותר קרוב לנחל או שיהיה עוד אחד? מפני שהמקום שבו קדחו היה מרוחק 10 מטר מגבול האדמות של הקרן קיימת. 10 מטר, אני מדגיש, כן? לא קילומטר. ממש בגבול, ואם נהיה ביחד בבאר שבע, אני אראה לכם פחות או יותר איפה שהגדר שהקרן קיימת עשתה, ניסגנו לאתר. כמה מים נתן הקידוח בבית אשל? הקידוח שלנו, שהיה שלנו, נתן 4 קוב לשעה, בתנאי שאנחנו לא נשאב יותר מ10 שעות ביום. היה צורך להשתמש בלילה כדי שיקבעו מים למקום של הקידוח. כלומר, בסך הכל אפשר היה להפיק לא יותר מ40 קוב ליום בחודשי הקיץ. בחודשי החורף ככה יותר, אבל כמעט שאין גדר, כמעט שאין גדר. עם 40 קוב ליום אפשר לעשות 8 דונם. וזה מה שהשקיענו. עכשיו, הקידוח של נבטים 20 קוב, גם כן, אותו פרופסור פיקר אמר, נשאר רק בשעות היום. לתת אפשרות בלילה למים להיקרוב. 20 קוב, 200 קוב ליום. 200 קוב ליום מספיק כבר להשקעה של 40 דונם. היום, מכסת המים ליחידת משק במושב, כן? אני אדבר את 80 דונם, ליחידת משק אחד. כאן דובר על הקמת מושב. ובכן, אנחנו דרשנו להעביר שלוחה. הייתה עוד סיבה שאנחנו דרשנו, שכאשר הקימו את קו המים המזרחי, היישוב שנתן הכי הרבה כוח אדם לעבודה בקו המים המזרחי היה בית אשל, אנחנו חיסלנו פלוגת עבודה
שהייתה לנו בנס ציונה, שם לדבר עליה קודם, כן? הבאנו את כל האנשים לכאן כדי שיביאו קו המים. אנחנו למדנו מסעים עם הנאה קדמית ועם ציר מיקרופון שהיא תוכל לנסוע ולחלק צינורות. אנחנו למדנו טרקטור B6 כדי שיעשה עבודות עפר, כן? אבל כל זה לא עזר לנו. הטענה של ההגנה הייתה שמאחר וקיים שלטון בריטי, והשלטון מאפשר להניח קווי מים אך ורק בצידה של דרך עפר רשמית, עתיד צינור המים לעבור בשוליים הצפוניים של העיירה באר שבע. ואין להעלות על הדעת שאנחנו נבסס אספקת מים ליישוב כשהמים עוברים ממש על יד יישוב ערבי. ובכן, לא קיבלנו. ואז באה הסוכנות היהודית לקראתנו. אני אפרט את זה כי זה דבר מאוד מעניין ואני חושב שזה לא. באותה עת, בשנת 1947, הייתה הגירה גדולה של יהודים שברחו מאירופה לארץ של ברית המועצות, משם לטהרן ואיראן, ובא יהודי אחד, וגם הייתה עלייה מאיראן. אולי תתפלאו לשמוע, אבל איראן הייתה אחת המדינות שהייתה לנו איתה יחסים הטובים ביותר. היה בשלב יותר מאוחר, היה קו תעופה פעמיים בשבוע מנתב"ג לטהרן. בא יהודי מאיראן סיפר לאנשי אגף המים של החברות שיש באיראן שיטה עתיקה לאספקת מים באזורים חרדיים. מה השיטה? פוגרות, פירות שרשרת. פוגרות? פוגרות, פירות שרשרת. אין לעבוד. פירות ושרשרת. אני אפרט את זה כי זה מעניין. השיטה שהוא הציע, אני לא יודע, אני לא רוצה להיכנס לפירוט של כל הסטריות, אבל מה שהוא הציע זה מה שעשו. למצוא בוואדי מקום שבו יש עיכול של הוואדי, ששם יש סיכויים יותר טובים, כן? לכך שתהיה שקיעה של מים. באותו מקום לחפור פיר, באר. אני מניח שאתם יודעים את ההבדל בין קידוח לבין באר. באר זה קידוח רחב. לקדוח פיר של באר עד מקום שנמצא מתחת לאפיק של אותו ואדי. מהפיר הזה לחפור 2 או 3 מנהרות שילכו בשיפוע מהוואדי אל הבאר. את המנהרות לבנות בצורה כזאת שמים יתרכזו לשם. בסוכנות היהודית החליטו לנסות את השיטה הזאת אצלנו. והמקום שהם מצאו, הייתה גם עוד מגבלה, היה צריך ליצור מקום כזה שבו גם יש אדמה בקרן קיימת. אנחנו מדברים בשנת 47. מצאו מקום כזה, לא באדמות בית דשן, אלא בנבטים. על יד בית הביטחון העזוב של נבטים של היום. מצאו מקום כזה, היו אז קבלנים יהודים שידעו לעסוק בדרך. מסרו לקבלן יהודי ששמו בן חטובסקי מתל אביב את העבודה,
מי שעזר לו בעבודה, באו האנשים שלו עם ציוד חפירה ממוכן, עשו עבודה יפה. אנחנו סייענו להם, חברים שלנו עבדו עם החופרים, כדי שהחופרים יהיו פתוחים, הם בנו בלוקים חצי עגולים מסביב, אבל הם בנו את הבלוקים מלמעלה למטה. והאנשים שעבדו שם היו תמיד בטוחים ב100%. והבלוקים האלה והפיר הזה קיים עד היום הזה. אם תהיה הזדמנות, אין לכם מה שאתם תראו את זה לבד. אבל אם אתם באים לשם, תיזהרו לא ליפול פנימה, מפני כאשר הגיע, כאשר הם גמרו מנהרה אחת, סיימו, הם וידאו באמת שהתחילו לזרום מים במנהרה הזאת אל הפיר של הבאר. ואז הגיע 29 בנובמבר, קיבלו כולם הוראה להסתלק מכאן, הם סגרו את פי הבאר בברזל, כן? ובזה הסיפור נגמר. במהלך המלחמה, אחרי המלחמה, כן? הבדואים גנבו את המכסה של הבאר, הם הרי יודעים לגנוב את הכל, כן? ופי הבאר נשאר פתוח. לכן אני אומר, כל מי שמתקרב לשם, שיזהר לא ליפול פנימה. זה בעוד של 50 מטר. כאשר אנחנו התחלנו בתכנון של מושב עתידי, ואני אגיע בזה היום, סיפרו לנו שהסידור הזה שקראו לו שחטה יפיק 70 קוב לשעה. אבל זכר למה נאמר, אני הלכתי לקבלן ושאלתי אותו כמה אתה מעריך. אז הוא אומר, אני מעריך שיהיה 10-15 קוב לשעה, לא יותר מזה. אז מדוע אומרים 70? אמר לי, בשלב ראשון אפשר להפיק אפילו 700 קוב לשעה, עד שגומרים את המים שהתאספו במשך הזמן. אבל צריך למדוד כל כמות מים, לא בתקופה הראשונה, אלא בתקופה יותר מאוחרת, אחרי שכבר שואבים חלק מהמים. ושם המים יותר טובים? מה? שם המים יותר טובים ממה שמצאו ליד בתשן? איכות המים יותר טובה? המים היו באיכות מעולה. מפני שאלה מי גשמים שזרמו ונקבו. ואילו המים של בית אל היו מים שנקבו, היו צריכים לעבור דרך אדמה יבשה עד שהגיעו לקידוח שלנו. אז המים בבית אל היו מלוכים, כן? גם המים ברביבים היו מלוכים, כן? המים בנבטים, גם הקידוח וגם השחר, ככה קראו לבאר הזאת, כן? היו מים מעולים, מים טובים ממש. עכשיו, אנחנו הספקנו, בחודשים האחרונים של 1947, עוד הספקנו לעשות שם ערובות ולזרוע מספור בשביל הכוחות שלנו. אחרינו, אחרי המלחמה, הגיע לשם גרעין מהונגריה. כן, אני יודע את זה כי אחרי שהתברר שבשחטה אין יותר מ10-15 קוב לשעה, הם יסתכלו מנבטים והצטרפו אלינו. אז זה היה ניסיון, ובגלל הניסיון הזה, בגלל הכישלון של הניסיון הזה, או בגלל כמות המים הנמוכה שהייתה שם, זה היה אחד אולי הנימוק העיקרי שלנו, שאנחנו לא יכולים לעשות. אבל על כל הנושא הזה נדבר בפעם הבאה. תגידו לי רק כמה זמן שיש עוד כאלה.
איפה... בעקבות השיכון, אני רוצה, בעקבות הילדים, אני רוצה לומר כמה מילים על נושא השיכון. להפסיק? אני לא צריך הפסקה, אבל דיברנו שיבוא האפליקה. אז אני רק אגמור רק סעיף אחד. בסדר גמור. אגמור היום בהתחייבות להמשיך. בסדר גמור. מילה בנושא השני. אני אומר את הדבר הזה, כי כאן לא תדבר על ציונות, אבל כאשר מגיעים לביצוע, דברים נראים תמיד אחרת. ואני מניח שיש לי כולם מלאים. התכנון של הקרן הקיימת הייתה שבמקום יחיו 12 איש. בסך הכל, בלי משפחות. כבר סיפרתי את זה כמה פעמים. אנחנו לא הסכמנו, בדרך אגב גם ברבילים לא קיבלו את הסיכום הזה, והגדלנו את מספר האנשים. מאיפה היה להם שיכון? אנחנו, הקרן הקיימת בנתה בתוך החומה סככה. אנחנו הוצאנו את הסככה החוצה, בניגוד לדעת הקרן הקיימת, והבאנו שם צריף. 3 חדרים ל3 זוגות. אחר כך בנינו עוד צריף מחוץ לחומה. 8 חדרים, 8 זוגות. אבל כאשר הבאנו את הילדים ופינינו לחלוטין את הקומה התחתונה של בית הביטחון ואת בית הקשתות, נוצר מחסור חמור בדירות. אנחנו במהלך כל השנים גם קיימנו מספר לא קטן של אוהלים לשיכון. אבל באוהלים היה בלתי נסבל. פנינו לקרן הקיימת, לא קיבלנו תשובה שלילית, שזה מקום זמני, אתם תקימו מושב, אין טעם לבנות כאן בתים נוספים, כן? זאת התשובה. ואז אחד מחברינו אמר שהנה הבדואים, לא הבדואים, הפלאחים הערבים בונים חושות. בתים שבנויים מלבני בוץ. קש היה לנו מהפלחה. אדמה בשביל בוץ לא הייתה חסרה. עשינו בלוקים, בנינו 3 חושות. בכל חושה 4 חדרים. בסך הכל 13 חדרים. בפנים טייחנו אותם, בטיח רגיל. ריצפנו אותם בבלטות גדולות. רק הגג היה מפח. ובחושת הזאת היה נעים לגור. בחוץ זה היה נראה רע מאוד, מאוד לא אטרקטיבי. אבל בתוך החושות היה נעים. יותר נעים מאשר בצריפים, ויותר נעים מאשר באוהלים, ולא ספק. זה היה הפתרון. עכשיו, כדי לסיים, לצור בהתפתים, רגע, איפה היו חושות? סליחה? איפה הם היו? בתוך החצר. באמצע של החצר? מה? איפה ש... באמצע החצר? אני לא שומע. אוקיי. הוא הבין. דבר? שאלתי איפה היו החושות, איפה בניתם. אתה אומר, באמצע, בתוך החצר. ליד האוכל. תשמע.